שלום, ברוכים הבאים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה העניינים, מה נשמע, מה שלומכם, איך אתם, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, מה נשמע, תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלג. אהלן, ערב טוב, מה נשמע? מה קורה? בסדר, מתוח. כן? כן. פתוח או מתוח? מתוח, באמת, מתוח. למה אתה מתוח? אני רואה את כל מה שקורה, ואני די מוטרד, אני אגיד לך את האמת, במזרח התיכון, בעולם כולו, בישראל. נדבר על הכל. אני מניח שכן. בסדר. אופיר דיין! טוב, ערב טוב. מה קורה, מה נשמע? מצוין, לא מתוחה בכלל, יום יפה היום. רגוע? בוודאי. מעולה, פיצוצים, עניינים, בבירות. פיצוצים, משבר קואליציוני, ממש כאילו יום רגוע ונחמד. קטן עלייך אחרי כל הבלגן בקמפוס בארצות הברית. יפה. ובפינת, לא רוצה להגיד בפינת החרדי, שזה לא ישמע כמו הפינת השמאלני המוכה והמוכה, אבל בפינת החרדי נמצא איתנו יאיר לוי, רבותיי. מה קורה, יאיר? תודה שבאת. תודה לכם. פעם ראשונה שאתה נמצא אצלנו. בוא, תשמע, מישהו יושב פה פעם ראשונה על הכיסא, מקובל אצלנו, ככה זה הנוהג, שהוא מספר את קורות חייו, עד הרגע שהוא התיישב פה בכיסא. אז מי אתה, מה אתה, מה... כמו שאני נראה, בוגר ישיבות, בוגר מוסדות חרדים. ירושלמי? כן. גדלת בירושלים? גדלתי בירושלים, נולדתי בירושלים. אב לשני ילדים. מה אתה עושה למחייתך? אני איש תקשורת, אני מנהל אתר אינטרנט חרדי בשם פלורליסט. אוקיי. בעיקר בתחום הזה. עכשיו, אתה גם זה שהגן, בין היתר, באלה שהגנו על השוטר בהתנפלות עליו, תכון? כן. ששברו לו רגליים וכל הדבר הזה. כן, של איתמר אוחיון שהוא הותקף בהפגנת השמאל. אז אתה היית שם והגנת עליו. איך הגעת לשם? באתי לסקר, כמו ש... אה, כן? שמגיע לכל ההפגנות שלו. ומה ראית, וראית פתאום מה, שמתנפלים על הבן אדם? אה, נתחיל לדבר, כן. אני אספר לך, הוא יצא מתוך ההמון, הוא היה סמוי, למפריע הוא התברר שהוא שוטר, ראיתי אזרח יוצא מתוך ההמון, והוא עצר את אחד המפגינים שהשליך אבן או משהו לכיוון הפרש. המפגין ממש אקטיבית התנגד למעצר, ואז המון זוהם, אולי 20-30 חבר'ה, התנפלו עליו ופיצצו אותו במכות. אתה ידעת שהוא שוטר? לא, אבל תוך כדי המכות כבר ראיתי את ה... כולם ראו, וגם צעקו שוטר. כי ראיתי פרשים שמגיעים וכאלה. הפרשים לא זיהו אותו, הם לא היו ירושלמים, כך התברר לי, בשביל זה הם לא זיהו אותו. אבל הציבור, מי שהיה בגובה שלו, כן זיהה אותו. ראו את הקשר, שהוא צועק בקשר, ואת הנשק והכל. והמכות רק הלכו והחמירו ברגע שהוא גילה שהוא שוטר, אני לא הבנתי למה, זה אמור להיות ההפך. ואז... אה, הוא אמר להם, אני שוטר? לא, כבר צעקו ברקע, הוא שוטר, הוא שוטר. אה, כן? כן, הבנתי. טוב, בסדר, מעניין. יאיר, תודה שבאת, ובואו נראה מה קורה בהמשך הערב. ובפינת השמאלני, המוכה והמוכה, נמצא איתנו אחד והיחיד, איש הארץ, ג'וש בריינר, המכונה יהושע. שלום, ערב טוב. כפיים. אז זה שמאלני, אז מה? הנה. אתה צודק, לנו יש הדר ביתרי. מה קורה, ג'וש? מה קורה? נו, אתם אלימים, אביש בחיים, וזה, שוטרים. אלימים. מה? חמוצים, מה? זה לא חדש. אני מאחל לכם שתמשיכו להטיח האשמות שער. חייזרים. ואלימים וחייזרים. במקום להתעלם, באמת, במקום להתעלם מכל ההפגנות, מה שקורה בימים האחרונים פשוט נפלא לכל הפגנות השמאל. זה כאילו אתם מזמינים עוד ועוד מפגינים. כן. טעות פטלית שלהם. כמה היו במוצאי שבת הקרוב? בין 15 ל-20 אלף, אני מעריך. אתה מעריך. אתה קראת היום לבוא להפגין. אני קראתי לצאת להפגין, ואני אומר, כל אחד שמשהו כואב לו, שיצא. בין אם זה מול מעון ראש הממשלה, ובין אם זה עוד נפיית... אתה יודע שמול רבין בג"ץ אמר שמותר להפגין עד 500 איש ובין 7-9.5 בערב? אני קראתי את הפסיקה הזאת שניתנה לפני 25 שנה. כן. רק צריך להגיד, החוק מדבר שההפגנות מדיניות בנושא מדיני מחייבות רישיון. אז זה לא אותו דבר. לא, שם זה היה הפגנות בעניין שלום, הסכם שלום. ופה זה לא מדיני. פה זה חברתי. פה זה כלכלי. כלכלי, נכון, כלכלי. צדק ליד. לא, זה בריאותי, על הטיפול בקורונה. בטח, כן. אתם יכולים צריך לשאול. ליד, ליד עצמאי. אבל בסופו של דבר זה הפגנות נגד השחיתות ונגד ראש הממשלה. לא, זה לא. זה בעניין מדיני. טוב, אוקיי, רבותיי, בסדר. אנחנו, אם זה מקובל עליכם ומקובל עליכם, יאללה, בואו נתחיל. כן, בירות בלהבות, פיצוצים, בבירות אומרים, בלבנון אומרים שזו תקלה, יש שם איזו תקלה או משהו כזה, ישראל אומרת שאין לה שום קשר, ואנחנו, מה אומרים? מי רואה... הם אמרו דבר ראשון שזה מחסן של זיקוקים. כן, אחרי זה אמרו שזה דלקים. אגב, אני אמת, יכול מאוד להיות שהיו שם זיקוקים, יכול מאוד להיות שזה גם היה דלקים, ויכול להיות שזה טילים. מחסן של טילים, כי זה בירות הרי גם ככה. כן. ואנחנו יודעים גם שחיזבאללה מאחסן טילים בנמל, בנמל, צריך להגיד. שכבה צריך לזכור שבירות נמצאת היום כמרקחה ממילא. יש היום בלגן אנרכיה שלמה בבירות ובכל לבנון, המון המון הפגנות.
ואני מאחל בגדול לכל הצדדים. לא, הם במשבר כלכלי קטסטרופלי, מה שקורה פה זה כלום, כן. נכון. בבקשה, גברת דיין. תקלה, כמו התקלות שקרו באיראן בחודשים האחרונים, טעויות קורות, תקלות קורות. טועים. מי ידע מי אשם בטעות האנוש הזאת? אם יתפוצצו כמה טילים ארוכי טווח שחיזבאללה מאחסן בביירות, בוא נגיד, לא נבכה. אני דווקא חושב שההכחשה הישראלית היא כן משכנעת. זאת אומרת, ישראל בדרך כלל לא מכחישה ולא... שכנע אותך. כן, כי ישראל, זה צור... כשישראל מכחישה זה משהו יצא דופן. היא בדרך כלל לא מכחישה ולא מודה. ועכשיו היא הכחישה מיד, ישראל היא קצת כן אמינה, ב... קצת הרבה, בידיעות שלה ביחס המזרחת. לא יודע, אני לא... אני חושבת אבל ש... אני לא... שהדבר הכי... ביחס ללבנון הוא צודק. אני מקווה שלישראל יש יד במעל שאי אפשר אבל לתפוס אותה. זה מה שאני מקווה. ג'וש בריילר. מה יש לי להגיד? אני לא מבין שום דבר בלבנון. לא מבין כמעט שום דבר בעולם הערבי. יש כאן פיצוץ מטורף שמראים אותו שוב ושוב. אני רק מקווה שיש כמה שפחות ארוכים. דבר שהוא מאוד מעניין, אגב, כן דבר שהוא מעניין, תראה, יש פה נס גלוי שישראל לא נשאבה לחורף המוסלמי, אביב ערבי, שכל אחד יקרא לזה, 10 שנים עכשיו על העשור אנחנו מציינים. ולבנון, גם נס גלוי, לא נשאבה בכולה, אלא רק חיזבאללה. וגם את חיזבאללה לא מצליחים, הוא לא מצליח לעשות שום דבר, מנטרלים אותו כל דבר שהוא מרים את הראש, בום. נכון, אבל עכשיו הקורונה כאילו חדרה את המבצר הישראלי, חדרה למבצר הלבנוני ועושה שמות, וזאת שכבה שהיא מעל, זה... עברים פה תמר ביתם הזה בשביל להראות הפיצוץ שוב ושוב, אנחנו לא יודעים מה קרה שם. לא, אתה יכול להגיד כל הכבוד לצהל, כל הכבוד לאביב כוכבי, כל הכבוד לנתניהו. לא יודעים, אבל כן נשאר לנו לכבוד שזה מחסן של חיזבאללה וש... אפרופו לבנון ופיצוצים. תמיד, השמאלנים משפיע אותו לחיזבאללה. מה אומר עליך בתקופה האחרונה? אתם שמים לו שאינו נשתנה? למה? מה קרה? הוא נהיה ביביסט, הוא פתאום מצפף שורות, יש כמה הפגנות, הוא פתאום נהיה מאוד תומך נתניהו. מה קורה? אני אגיד לך את האמת. אני יכול גם להסביר לו. הנה, תסביר לו. אני אסביר לך בדיוק, אני חושב על זה כמה. האם זה לא כיפוף שורות? הסיפור הזה של הקריים מיניסטר, הסיפור הזה של הקריים מיניסטר והאובססיה נגד נתניהו גורמת לכל איש ימין לבוא ולומר, אני כבר לא יכול להיות בעד בנט, אני לא יכול להיות בעד גדעון סער, אני לא יכול להיות בעד אף אחד, כי עם האובססיה נגד נתניהו מלכדת, אז הוא מצפף שורות. היא מלכדת את השורות. אתה יכול לקרוא לזה ציפוף שורות, אני אגיד לך דבר הזה, כשאני רואה מה עושים לנתניהו, ואת הטרלול ואת השנאה, אני מחפש את הקלפי הקרובה למקום ביתי לרוץ ולהצביע לשלשל את הפתק ביבי שיוכל עוד שווארמה. תודה רבה. אתם הפלתם אותנו לשם. יש הסכם, וההסכם שם כתוב אחרת. ופה מתחילה המחלוקת וניגוח הדדי. אנחנו לא רוצים להיות הכלי משחק באמצע. אני עוד לא יודע מה אנחנו נעשה ואיך נעשה, אבל דבר אחד אני כן יודע. הציבור לא יסלח למי שיקח אותנו לבחירות. טוב, מה יהיה? החרדים יחליטו או לא יחליטו? כי אני לא מבין, מה קורה? אני חושב שהחרדים בסוף כן ישרו קו עם ה... יותר נכון, נתניהו והממשלה כן ישרו קו עם החרדים בעניין הזה, כי יש פה באמת עוול שזועק לשמיים. על מה? על תקציב חד שלתי? לא, מדבר על תקציב הישיבות, שהוא לא מעוגן בתקציב, והחרדים בשביל זה נלחמים על זה. הם על התקציב הישיבות זה מה שמעניין אותם. ברור, כי יש פה עשרות אלפי משפחות עניות שכבר שנה, 9 חודשים לא קיבלו משכורת, לא קיבלו לחם הביתה, אבל זה יש מצוקה של עוני בתקופה הזאת. מצוקה אמיתית, אנשים בלי, אני יודע, אנשים בלי אוכל בבית. זה למה אני אוהב שאנחנו מביאים לפה חרדים לתוכנית הזאת, שמקפידה תמיד שיהיה פה חרדי בתוכנית. חוץ מזה שיש פה הכי הרבה דוסים, והכי הרבה מזרחים, והכי הרבה חרדים. כי אנחנו שומעים דברים שלא שומעים בתקשורת. על המצוקה הזאת, למשל, של החרדים, תסלחו לי, אני לא שמעתי. בבקשה. בוא נתפוס את ביתר עילית, עיר מוקת סגרים, ושכולם מדברים עליה כרגע. עיר בת 70,000 תושבים, רוב ככל למשפחות שמה רובות ילדים, אנשים שם כבר כמה חודשים ארוכים בלי לחם הביתה. המפרנס היחיד זה האבא שהוא בכולל, והתקציב לא מוגן בישיבות. בחירות או לא בחירות, ג'וש? ברור שבחירות. נתניהו רוצה בחירות כי הוא מפחד מדבר אחד, מהמשפט שלו, ולכן יש לו אינטרס מובהק. הוא גם רואה בסקרים את הצניחה של כחול לבן. אין לו שום אינטרס שהממשלה הזאת תימשך, אין לו שום אינטרס למלא אחר ההתחייבויות שלו לבני גנץ וללכת פשוט הביתה, ולכן הוא ילך לבחירות. אני לא כזה מבין את הטיעון הזה רק מתוך דבר אחד. אם הוא יהיה ראש ממשלה בקונסטלציה הזאת או אחרת, איך זה משפיע על המשפט? המשפט ימשיך להתנהל. אדוני, אין לי ספק שהוא יתעלה בתירוץ של בחירות,
כדי לדחות את המשפט הזה כמה שהוא יכול. אבל זה לא ידחה, הדיונים, אבל הדיונים נקבעו. הדיונים נקבעו, אופיר בבקשה. הדיונים נקבעו, מחויב להגיע, המשפט יתקיים, כל השמאלנים הפחידו אותנו, הוא יחוקק את החוק הצרפתי, הוא יחוקק את הפה, יחוקק את השם, הוא יבטל את בית המשפט, הוא יעשה תקנות חירום שלא יהיה בית משפט, הוא לא יגיע, הוא לא יעמוד שיראו תמונה שלו על ספסל הנאשמים, עמד עם מסכה בספסל הנאשמים. אני חושב שזה תלוי בסקרים. אם תראו, היה עכשיו סקר של דיירקט פולס של פילבר וצוריאל, שהליכוד עלה ל-35, אם אני לא טועה, חוזר לעלות. עכשיו, אם הליכוד חוזר, זה מקדם בחירות. זה מה שאני חושב. אם הוא ירד, אז זה מרחיק את הבחירות. את נתניהו לא מעניין מדינת ישראל. וואי, לא באמת. לא מעניין מדינת ישראל, נכון. אם הייתה מעניינת אותו המדינה... איזה טיעון זה, נו? הוא היה עכשיו שומר על הממשלה הזאת, כמו אתרוג. כי אנחנו נמצאים במשבר כלכלי מטורף, יש כאן... מגפה שמשתולת. הדבר האחרון שצריכים זה בחירות. ולכן אם המדינה באמת מעניינת אותו, הוא ימלא אחר ההסכם. גם אני נגד בחירות. גם אני נגד בחירות, אבל הטיעון הזה הוא מופרך. למה מופרך? נתניהו נגד המדינה. אם הוא הולך לבחירות, המדינה לא מעניינת אותו. אתה יכול להסכים איתו, אתה יכול לא להסכים איתו. הבן אדם עשרות שנים מקדיש את כל חייו לציבוריות הישראלית, להגיד שלא אכפת לו מהמדינה. כן, הוא הולך. איזה טיעון זה? איך אפשר להגיד טיעון כזה? אם הוא הולך לבחירות, זה סימן שהמדינה לא מעניינת אותו. יכול להיות שיהיו בחירות, יכול להיות שלא, אבל אני ממש לא מקבל את זה לקשור בין הבחירות למשפט נתניהו, שגם נתניהו יודע, וכולנו יודעים שהשלטון בידיים שלהם, בתי המשפט הם אצלהם מנדלבליט, הוא עושה מה שהוא רוצה, הוא מחליט מה שהוא רוצה, לא חוק צרפתי ולא התגברות, לא שום דבר יעזור עכשיו, רק רפורמה, הכל מושחת שם מההתחלה, הכל תפור מההתחלה, ואין שום פתרון, לא בחירות, וגם אם הוא יביא 50 מנדטים, אין פתרון נגד מערכת המשפט. גם בעניין הזה, אבל באמת, הממשלת שמאל ימין הזאת של קורונה, היא לא תצליח לפתור שום בעיה בדיקטטורה השיפוטית של בג"ץ. טוב, יש עכשיו את ניסנקורן, שהוא שומר בתי המשפט, זה לא משנה מה. שומר בתי המשפט. אתם בשלטון כבר 11 שנים. איך שלטון? ניסנקורן עושה מה שהוא רוצה, מה אתה רוצה? לא, בוא אני אסכים, ששומר אחוז. אבל הבאתם פה עוד אחד. מה זאת אומרת? מה אתה מחמם עוד? הוא מדבר, רק שתבינו צופים. הוא מדבר, כן, והינו מתאים מחמם את האימנים. זאת, אתם כולכם אותו דבר. לא, יש ניואנסים, יש ניואנסים, זה לא בדיוק אותו דבר, אנחנו שונים אחד מהשני, זה כמו שלא כל השמאלנים אותו דבר. בסדר, רבותיי, בשלב זה אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, יש לנו את השווארמה והחייזרים וכל הדברים, תהיו איתנו אחרי הפרסומות, תודה ושלום. תפסו את דן ארון, המשטרה תפסה את דן ארון, הזאתי שקרא לרצח, שצריך לתת כדור בראש לנתניהו. מה מתברר? אתם לא תאמינו. זה לא בוט, וזה לא שמאלני, זה לא ימני שנתניהו מפעיל כדי לעורר פה מדענים ומלחמת אחים. לא, זה לא. זה פשוט שמאלנית שירדה מהארץ, והיא נמצאת באוסטרליה, והיא שם מאוסטרליה, למרות שהיא ירדה מהארץ, היא קוראת לרצח ראש הממשלה. מישהו יתנצל עכשיו? ג'וש בריינר, אתה רוצה להתנצל בשם המחנה שאתה מייצג פה בשולחן הזה? אולי אתה תתנצל בשם אלימות הימין? מה, אני פה אלה, אתה מדובר של מישהו, מדובר של מישהו? אין התנצלות, הבנתי. טוב, רבותיי, בואו נמשיך. נו, זה נראה לך נורמלי? אתה יכול להמשיך לצחוק וללגלג עד מחר. ההפגנות הללו זה הפגנות אותנטיות. אנשים צועקים שם את מה שכואב להם. חלקם צועקים צדק ליד אלחלק. חלקם צועקים ביבי הוא מושחת צריך את הביתה. אלחלק או חלק? חלקם צועקים קוקוריקו, כמו הבן אדם ב... כן. נכון, כן. חלקם קרבולת על הראש. לא קרבולת, צירים. חלקם התפלו מוחים. נגד מנדלבליט. זכות את הנגולים. כל הקבוצות הללו, כן. יש להם קריאה אחת שנתניהו צריך ללכת הביתה. עכשיו אפשר לצחוק על הסגנון, אפשר לצחוק על הכל, ותמשיכו לצחוק. אפשר לצחוק גם על הטיעון. זה מוציא את האנשים הביתה. זה נראה לך מושך את עם ישראל לבוא להפגנות. זה לא עובדה, אני יכול גם להסביר לך את כן. שבת אחרי שבת מספרם הולך וגדל. זה לא אני אומר, זה המשטרה אוקיי. אומרת. אוקיי. העובדה שזה מפריע זה כל הפנינג. כך. למה לא? א', זה באמת הפנינג. אני גם לא חושב שזה המשטרה גם אמרה שהאלימים חומים. לא, הקטע שאתה חושב שזה המסיבה הכי מגניבה בעיר, שזה המידברן או אתה יודע, כאילו, אני לא יודע, זה משהו מגניב, אתם מנותקים, אתם לא מבינים שזה נראה הזוי, לשים כל מיני עברי מין שנכתוב עליהם שרה, זה אלימות מינית נגד אישה, ואתם חיים בללה-לנד. אתה יכול להמשיך לגחך, בסופו של דבר, ההפגנות הללו מוציאות האנשים הביתה, אז אני אסביר לך למה הם לא אפקטיביים. והם מוחים על מה שכואב להם. אני רוצה להגיד לך משהו. אם מבחינת תיאוריה, אם 10,000 איש, נניח, אם היו 10,000 איש שרובם או חלקם
הם באמת אנשי ימין, אנשים שהתפקדו לליכוד לשעבר, כל מיני כאלה, אז אני בטוח שהרבה אנשים יהיו מאוד מודאגים. אבל בסוף זה קבוצה של שמאל קיצוני, פרק סלס, אין שם עצמאים, אין שם מסעדנים, אין שם את כל הסיפורים האלה, ולכן גם הייתה לא מזמן הפגנה של העצמאים בצ'ארלס קלור הזה. יאיר. במקביל, כי הם לא רוצים להיות מזוהים עם הדבר הזה. שהגיעו כמה מאות, כן. לגבי זה, אם זה עצמאים, לא ראינו שם עצמאים. אתה היית בהפגנות, תגיד מה אתה מתרשם. את האמת, את האמת מה אתה מתרשם. אני מתרשם שזה שמאל קיצוני, כי הזכירו שם הרבה די לכיבוש. זה היה השלט שמוביל שם. זה היה הכוח. ונגד חוק הלאום. ומדובר שמאל, כן, חוק הלאום, צדק ליד, ודי לכיבוש, ותכלל. די לכיבוש ודי לחכימה ברמיזה, שנייה. אבל לא זאת הנקודה. כן, ודאי, כמו שאמרתי, ודאי שזה שמאל קיצוני, כי זה היה האווירה. אבל אני רוצה לדבר נקודה אחרת. אני מסקר שם את ההפגנות כעיתונאי. אני הולך שם כל הפגנה, שבוע אחרי שבוע, וגם פעמיים או שלוש פעמים בשבוע. מישהו אומר לך משהו במראה שלך שאתה נראה ככה חריג בנוף? כן, אבל זה חריג. זאת אומרת, זה לא תופעה. לא, ככה אתה לא מבין להגיד שם חרדים. אתה לא מרגיש מאוים, לא. היו חרדים בהפגנות, הנה. יאיר לפיד יצלם תמונה, יאללה. זורקים לי כל מיני מילים, אבל זה בסדר, זה לא חריג. מה זורקים לך? סתם אתה מחמם. הוא אומר שזה בשוליים שבשוליים, כמו המטומטמים שצעקו על אבישי בן חיים. הרוב שם הם אנשים שבאים לצעוק את מה שכואב להם. תנו לאנשים להפגין. והעובדה שההפגנות האלו צוברות תאוצה וכל כך כל כך מפריעות לראש הממשלה, מצביעות על כך שהם כנראה יש במשהו אותנטי. אני לא אומר את הנקודה. מה הנקודה? הנקודה היא באיזה רשות יש להם לבוא להטריד אותי מינית. אני לא מוכן לבוא לשם לראות בנות חשופות במרחב הציבורי. אני רוצה להסתכל ולבוא לשם ולהציג עברי מיני זכרים, וזה לא שוליים. זה כבר לא שוליים. זה כבר, אתה רואה את זה, ושילוט עם כיתובים פורנוגרפיים. למה? אתה ראית עברי מיניים ברמות? זה שוליים. זה שוליים. זה שוליים. זה שוליים. זה שוליים. בנות שהתפשטו, עם כל הכבוד ראש הממשלה, אני יודע שמנהיגי המחאה יאכלו בוולדורף אסטוריה, השתכלו בוולדורף אסטוריה, זה הסטנדרט שהם זה. בכל זאת, ראש הממשלה שלנו... אגב, שמעון ריקלין הכניסו לוולדורף אסטוריה? כן, הוא לא ניסה להיכנס. אבל ראש הממשלה שלנו, הוא מסתפק בשווארמה בבלאפה, בבקשה, תסתכלו. ביבי ימותו כל השמאלנים! השמאלנים, מה נהיה כביבי? כל השמאל מת! למה לא הכניסו את ביבי עם השווארמה עכשיו? למה זה? טוב, זה קטע אחר, אנחנו הולכים לדבר. תודה חגי, זה לא אותו קטע אחר. תכף נראה את השווארמה. אני אדבר על זה. זה אותו קטע. לא, לא, לא. קיבלתם מענה? קיבלנו מענה, תודה רבה לך, ראש הממשלה שלנו. השם ישמור אותך, ביבי. שהשם ישמור אותך. תודה רבה. אנשים חוזרים אליכם? בטח. אנשים חוזרים? כן. איך אתם מסתדרים עם ההגבלות? שומרים על ההגבלות. יש לכם תו סגול? כן. טוב, קודם כל, קבלים אותו שם כמו מלך. אחת השתחוותה, כי איך אומרים, השתחוותה. טוב, ביבי המלך. יפה, אוקיי, קיבלו אותו ברוב כבוד והדר. עכשיו אני רוצה להגיד לכם על הסיפור עם ההסתה שם. הכותרת ב-N12 הייתה, צעקו לו, מה צעקו שם על השמאלנים? מה צעקו, ג'וש? ימותו. ימותו השמאלנים, והוא לא הגיב, והוא לא אמר שום דבר. עכשיו תסתכלו עוד פעם על הסרטון הזה, בחייה תסתכלו על הסרטון הזה. תראו שזה מרחוק, תראו שהוא מנופף מרחוק, תראו שהוא הולך, תראו שרוב הסיכויים שהוא בכלל לא שמע את זה, ובלי בושה, זה הכותרת שהם מוציאים מהביקור שלו. בבקשה, תסתכלו, כולם תסתכלו עכשיו עוד פעם. ביבי ימותו כל השמאלנים! השמאלנים, מה נהיה כביבי? כל השמאל מת! מה? בן אדם אחד. מה חדש? כן. בן אדם אחד צעק. לא, באמת. כל היום תוקפים פה את אבישי בקריאות לגרור את הגופה שלך בטנדר, מרביצים פה שוברים עצמות לשוטר, עושים פה, אני לא יודע מה, כל מיני קריאות רצח, בוגד, רצח לראש הממשלה, ובסוף כאילו כשהוא הולך וזה, אז זאת הכותרת שיוצאת בתקשורת. אני לא מבינה למה אתה מופתע. זה לא פרקטיקה, לא פרקטיקה חדשה של השמאל. מרצח רבין הם אומרים, הוא עמד במרפסת וראה את הפוסטר A4 של ההוא שהחזיק את רבין עם כפייה. אז אתה מופתע עכשיו שהוא הולך ברחוב ומישהו צועק מ-500 מטר, אומרים שהוא שמע והיה צריך לגנות. זה פרקטיקה מוכרת, כשאין מה להגיד, שהם רואים שכולם מדברים על האלימות בהפגנות השמאל, דוחפים את זה. תראה, אני אגיד לך דבר כזה. זה נכון מה שאת אומרת, ואני מאוד, מאוד מופתע שהשמאל יצר בעצמו אבל תיבת תהודה של הסתה שלא היה דבר כזה. הקריאות השבטיות האלה של בוגד, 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 זה משהו, ג'וש,
שכל אחד צריך לגנות בכל הכוח. תקשיב. אני חושב שהשמאל עושה את זה, כי הוא מקווה, שנייה, כי הוא מקווה שמתוך התיבת תעודה הזה, יצא הבן אדם, יצא המפגע. תקשיב. ולכן, כמו שאנחנו שומעים את הפסיכי הזה שצעק ככה, ויכולים לגנות אותו, אני מצפה ממך ומעיתונאים בשמאל לגנות את הקריאות של הבוגד בוגד. תקשיב, ביבי הוא לא בוגד, נקודה. לא יכול להיות שהאדם שהוא ראש ממשלה יקרא בוגד. האיש הזה יש עליו טון האחריות, אנחנו שמים את כל יהבנו, כל מבטחנו באיש הזה, הוא בוודאי ובוודאי לא בוגד. זה נשים את זה על השולחן ונגיד את זה באופן הכי ברור והכי מפורש, איש הזה לא בוגד, לא משנה מה... ומחוץ לערוץ 20 אמרת את זה? אז מה אתה אומר על הקריאות האלה? אז מה אתה אומר על הקריאות האלה? על הקריאות האלה של מה? של מוות השמאלני? לא, של בוגד. אני אמרתי הרגע שהוא לא בוגד, לא צריך לקרוא לו בוגד, האיש הזה הוא לא בוגד, הוא ראש הממשלה. ועל האלימות, מה אתה אומר, מה שעשו לאבישי? מה שעשו לאבישי, לפני רגע אמרת, אנשים מטומטמים, לא מדברים ככה, לא מתנהגים ככה. אני רוצה לספר לך משהו. אבל מה אתה אומר, רגע? אבל מה אתה אומר על האלימות שסופגים מפגיני שמאל שבוע אחרי שבוע? אני גיניתי את זה ב-day one, מהרגע הראשון, נו באמת, מישהו בימין לא גינה את זה? אני ישבתי עם אלדד יניב היום באולפן בערוץ 13, והאיש, 10 פעמים אמרתי לו, תגנה את האלימות בשמאל, אלדד יניב. והוא לא גינה. אתם מפלרטטים, לא אתה, לא אתה, לא אתה. יש, לא אתה, מפלרטטים עם האלימות, לא מגנים אלימות. יש אלימות כלפי מפגיני שמאל, ינון. יש אלימות כלפי המפגינים מול מעון ראש הממשלה. תגיד לי, קריאות לרצח ראש ממשלה הוא לא יכול לגנות? קריאות לראש ממשלה, רצח? קריאות רצח הוא לא מגנה? אל תתמון. קריאות לרצח אבישי הוא לא מגנה? אל תתמון את הראש בחול, ינון. אתה סתם צועק עכשיו. מפגין שמאל, עוד ירצח פה. אתה סתם... לא, מי שלא מגנה את האלימות זה השמאל. מי שלא מגנה את האלימות זה השמאל. חד משמעית יש לגנות כל אלימות. אבל אתה יודע ואתה רואה את הרוחות. הרוחות הן נגד המפגינים מול מעון ראש הממשלה. הם כבר נפגעו יותר מפעם אחת. התעוררו, ינון. אלדד יניב וחיים שדמי הם באותה עמותה, בחוזה חדש הזה, אם אני לא טועה. אני לא שמעתי את אלדד יוצא בכל הכוח נגד... תודה. הסתה הזאת. תודה. האם השוטר ששברו לו את הרגליים? אני... השוטר לא שברו לו רגליים, הוא נפל? אה, הוא נפל! רגע, אה, הוא נפל! כן, גם הבעל המכה סיפר שאשתו נפלה במדרגות. כן, נפל! נפל. השוטר נפל. יש לנו פה בן אדם שהיה שם, כן? יאיר לוי. הוא היה והוא ראה. טוב, למה אנחנו עושים את האייטם הזה עכשיו עוד פעם? די, מיצינו את העניין הזה לדעתי. הבנו, נו. הרביצו לו, שברו לו את הרגל, לא? אולי הוא שבר לעצמו גם את הרגל. מה נפל? הכל מוסרט. עזוב מה אני אומר, מה העדות שלי. הכל מוסרט, רואים שהבן אדם בורח, ובאים עליו 20-30 חבר'ה צעירים, ומקים אותו בכל חלקי גופו, ובסוף אז אומרים שהוא נפל. אז נפל. ועל אבישי בן חיים, תגיד לי, שלוש, אורן הארי, אורן הארי, אורן הארי, שמואל הספרי, איריס לאל, אנשים בולטים בשמאל. אומרים שאבישי עשה פייק ניוז, שהוא בישל את הקלטת. אני לא יודע אם הוא בישל או בישל, אני מאמין. הנה, תראה, אין לתקוף עיתונאים בשום נסיבות, אין לתקוף מפגינים בשום נסיבות, ואחרי שאמרנו זאת, יש כמה שאלות המצריכות מענה לגבי הסרטון הזה. והספרי כותב, המצלמה לא רועדת, זה שוט הליכה. טוב, נו, חתכתם לי את זה. הנה, לא מתקיפים, זה הכי טוב, של איריס, איריס היא הזוכה. בפעם המאה, לא מתקיפים עיתונאי שבא לעשות את עבודתו. נשגב מבינתי איך תרבות ההסתה של נתניהו נגד התקשורת הצליחה לחלחל גם למפגינים נגד נתניהו. זה כמו שבמגזר הערבי מרביצים לגייז, ואז מאשימים את ההסתה של הרבנים. בדיוק אותו דבר. אשכרה, אשכרה. אבל איריס הרגע, אני לא דיברתי עם איריס, האמת היא לא דיברתי איתה בחיים. אני אומר לך, היא הרגע גינתה את נתניהו. היא האשימה את נתניהו בזה שאימו ברצח על אבישי. היא גינתה את האלימות שאתה כל כך רוצה שאנשים יגנו, והאמירות האלה נגד אבישי בן חיים הן אמירות שאין להן שום מקום, אמירות מסיתות. קודם כל, כל הכבוד שאתה מגנה, כי זה לא מובן מאליו. זה גם נבחר ציבור, תשמע, עופר כסיף יושב בכנסת וככה הוא מדבר. כאילו מה שהוא רוצה, מה... טוב, הוא גם יושב עם בלעד. עופר כסיף יושב עם בלעד, אז אתה יודע, יותר מזה. בסדר, השם ישמור ויציל. אותי דווקא יותר מהאלימות והקריאות הקשות נגד אבישי, יותר מה שבי פגע, שצעקו לו מרוקאי זה ובקלטת הקודמת. ומרוקאי צעקו לו את זה, זה ה... אגב, שזה מאוד מאפיין את השמאל, הגזענות וההתנסות המזרחית. סליחה, יאיר. המיעוטים בכלל. זה השמאל. סליחה, יאיר. אני אתיופים ומזרחים. נכון? חטאתי תימני, חטאתי מרוקאי. זה לא סדר. אני רק אומר לך. אני מזרחי. יפה. עכשיו, למה אתה לא מביא את הקלטת? את הצילומים שצעקו לבטל קולמן
ממקור ראשון את האמירות המזעזעות האלה שקרו לעברה. זה חמור מאוד. זה חמור מאוד. נכון. אבל זה חמור מאוד. אתה בוחר מה להביא כל פעם. אז עכשיו אתה בוחר להביא את ההסתה. לא, ערוץ 12 לא בוחר מה להביא. שם הם מביאים את כל מה שיש. פה זה שופע. תביא גם את האמירות הבוטות נגד כתבת מקור. אני מגנה את הקריאות הבוטות. אני מגנה את הקריאות הבוטות נגד בתים קולמן. מגנה אותן. אבל תגנה גם את האלימות נגד המפגינים. כי יש אלימות נגד מפגינים. ברור שאני מגנה את זה, נו, בחייך, בעיניי זה מזעזע. בעיניי זה מזעזע. הם לא חייזרים, בני אדם שבאים מזעזע. זה מזעזע בעיניי, האלימות הזאת. אתה לא יכול גם להתעלם מהעובדה שהיום השמאל מוביל לסתה נגד כל החברה הישראלית, תקשיב. אני ממש מתעלם מזה, כי הדבר הזה לא קיים. יש תחושה שהמול נותן... חבר'ה, חייבים לצאת להפסקת פרסומות. יש לנו עוד כמה דברים. המפגינים של השמאל, לא אנשים אחרים. אוקיי, יש כמה התפתחויות. קודם כל, את רוצה להתקן אותנו לגבי ביירות? בוודאי, רשת אל ערבייה מדווחת שהפיצוץ בביירות הוא במחסן טילים של חיזבאללה. השם מאוד משמח. והדבר היחיד שיש לנו לכבוד זה שהעם הלבנוני, שגם ככה נמאס לו מחיזבאללה, וגם ככה כועס עליו ומפגין נגדו, עכשיו סופית יבין ש... מי חושב שזאת ישראל? יד אלוקים בדבר. זה היינו אח. אני הייתי בטוח, אני הייתי בטוח שזה ישראל עד שהיא כחישה. יש לה כמה אחד באזור שאלוקים אכפת לו ממנו. כן, אוקיי, טוב, אני לא אתפלא עם ישראל נגע בדבר. חוץ מזה, פרסום של ערוץ 20 היום, שמדינות זרות יממנו עורכי דין. בבקשה, הנה נתניהו שיתף את ערוץ 20. תודה ראש הממשלה, חשיפת ערוץ 20. מדינות זרות מממנות ייעוץ משפטי למפגיני השמאל בבלפור. זה דרך הקרן החדשה לישראל, או דרך הקרן לישראל חדשה. שכח, לא הבנתי בדיוק איך קוראים להם. בכל מקרה... אתה יודע איך קוראים. קרן לישראל חדשה. קרן לישראל חדשה, די אם אני מתרגם את זה. קרן פוליטית זרה, תאגיד זר. בכל מקרה, כסף זר יממן את המחאה הזאת. יפה, מי מופתע? אף אחד. קודם כל, קרן לישראל חדשה, כך קוראים לה. לא. זה New Israel Fund, זה לא? כן. New Fund for Israel? זה New Israel Fund. זה תאגיד זר, הם רשומים כתאגיד זר, זה תאגיד פוליטי זר, ואגב, אין שום מדינה בעולם שהייתה נותנת לתאגיד פוליטי זר לממן הגנה משפטית על מחבלים, הגנה משפטית על מפגינים, זאת המדינה שהיא מתארחת בו. טוב, רק המדינה שתיתן לכל מיני אנשים. טוב, רבותיי, בואו נמשיך, יש לנו עוד כמה דברים בו. כרגע הצלחנו לבלום את העלייה במספרים של חולי הקורונה, אבל דווקא בבית חולים אפשר לומר שאנחנו לא נוכל לחיות לאורך זמן במספרים האלה. אתם תסלחו לי על הביטוי, אבל אין חצי בהיריון. היו מחשבות ללכת על סגר בסופי השבוע, נשארו מזה כמה שרידים כמו מגבלות על המסחר, אנחנו ניפטר מזה, אין בזה שום צורך, אין שום הוכחה שזה עוזר למישהו, ולדעתי חוץ מלהפריע לציבור זה לא עושה כלום. טוב, יש גם קורונה, כן, עד עכשיו בבאשה כבר 9:30, עוד לא נגענו בקורונה, אז בואו ניגע בקורונה. תראו, גם זו, לא יודע, הוא בקטע של להקל, נתניהו והשרים בקבינט הקורונה יותר בקטע של להחמיר. אני בנטייה שלי יותר איתה מאשר עם גמזו, אני לא אוהב את הגישה הזאת של הסבבה בכיף, וזה, לא אוהב את זה, זה אני. אבל זה רק אני. יאיר, מה אתה חושב? אני חושב שהוחלט כבר מראש על סגר כללי, לא יודע אם כללי לגמרי כמו שהיה בפסח, אבל סגר מאוד קשה על כל המדינה, אבל מפחדים ממרד, כי הציבור לא יקבל את זה עוד פעם, אנחנו שומעים את הקולות. אז הפתרון הוא, סליחה שאני שוב נוגע בחרדים, הפתרון הוא להתחיל את הסגרים שוב על החרדים, על הציבור הכי נרדף והכי שסובל, שוב פעם סגרים בררנים, על ה... קוראים לזה ערים אדומות, אני לא יודע מי מדד את זה, לפי איזה מדדים, ביתר עילית, אלעד, בני ברק וכולי, ושכונות חרדיות בירושלים. אז מתחילים עם חרדים, ואז החרדים יצעקו אכיפה בררנית, ואז המשיכו את זה לכלל הציבור, שהציבור יקבל את זה בשוויון נפש. אגב, זה עצוב שאתה כנראה צודק, ועצוב עוד יותר שגם אלה התחושות עומק של המגזר החרדי הגדול, שבאמת הוא מרגיש שהוא נרדף. עכשיו, אני אגיד לך משהו, אני דווקא שמח שיש דינמיקה קבוצתית בין מקבלי החלטות, בין אלה שרוצים להקל לאלה שרוצים להטיל סגר חזק יותר ונוקשה יותר, כי ברגע שיש לך דינמיקה כזאת, אז יכול להיות שימצאו איזשהו פתרון אמצע שיטיב עם כולם. אני ממש אבל מקווה שהציבור החרדי לא יהיה זה שישלם את המחיר. תראו, בסוף יש סיטואציה שבה הציבור לא מקבל יותר סגר כללי, אז אם עכשיו עושים סגר כללי, הדבר היחיד שיצא מזה זה שאנשים פשוט
יפרקו כל עול, ילכו בלי מסכות, ילכו לבלות, יתאספו, אני אומרת לכם... נכון, זה הסכנה. כמו בגרמניה. אני ככה אגע בנקודה רגישה, נראה לי, אני הכי צעירה בפאנל הזה. תסתכלו, אתם מסתכלים... אני הכי צעיר. חד משמעית, והכי יפה. כן. מסתכלים בסטורי של חברים שלי באינסטגרם, כולם במסיבות, בלי מסכות. באמת? למה? כן, וזה לא אנשים פוחזים או משהו כזה. שלא לדבר על ההפגנות, כן? שלא לדבר על ההפגנות. אתה מדבר על ההפגנות הרבה. כמה נדבקו עוד עכשיו מההפגנות? אין לי מושג. אין, כי אני אגיד לך, באמת, אין שום נתון. חגי צועק שלא נחזור להפגנות. שלא נחזור להפגנות. למה? עזוב את זה. אבל אם עכשיו השבת יתחיל להפגן מי היה בהפגנה, עזבו את ההפגנות, מדברים על הקורונה. ג'וש, דבר. ג'וש, דבר. אתה להקל או להחמיר? אני הימרתי, אני רוצה שמי שיגיד למדינה, לציבור מה לעשות. הוא אומר, תפסיקו, נו. אין ניהול של המשבר הזה. אנחנו רואים את זה כבר כמה שבועות. לצערי הרב, בכסף עובר, אני נתתי לפרויקטור הזה עד ה-15 לספטמבר, ואני הייתי מאוד נדיב. כן, כי אתה רואה כבר עכשיו כל מה חותרים תחתיו. אין מנהל המשבר הזה, לצערי הרב, ראש הממשלה לא מצליח להשתלט על הדבר. הוא לא מספיק זמן כדי שתקבע אם חותרים עליו או לא חותרים. המספרים, רק שמואל, אתה יכול להסביר למה שלחת פקחים לתת דוחות? אתה שלחת, אני יודע, אני ראיתי אותך מתקשר, אני מוסרט שהתקשרת. אתה יכול לשקר לי בפנים, אבל אתה מוסרט שאמרת לפקחים להגיע לתת דוחות. שוטר אין לה עכשיו בדוח, כי זה שטח שלך. אני לא אמרתי למשטרת ישראל לתת דוחות, יש פה משטרה שנמצאת פה. המשטרה לא הביאה לי דוח. המשטרה נמצאת פה, והיא זאת שקובעת את הסדר הציבורי. הנה, יש פה אנשים, למה הם לא מקבלים דוחות? אני רוצה לראות. הנה, יש פה. למה הם לא מקבלים דוחות? הנה, קבוצה של אנשים חילונים שמשחקים בגינה, ולהם לא פונים, רק לחרדים. רק לחרדים פונים פה, לחילונים לא נותנים שום דוח, נותנים להם לשחק מול ראש העיר. שוב שלחת פקחים. הנה החרדים, הנה החילונים משחקים ולא מקבלים דוח. חלק מהרשתות, מהטוב שעושות הרשתות החברתיות זה שהחרדים מרימים ראש. משתנה פה משהו, הישראליזציה שלהם והחיבור שלהם לישראליות, הם מפסיקים לשתוק. וזה חרדי שאומר, שמדבר עם ראש עיריית גבעת שמואל, ואומר לו, למה לחילונים בגן הזה לא נותנים דוחות ולחרדים? זה בגלל שאתם לא רוצים אותנו. אגב, זה לא פעם ראשונה שבגבעת שמואל לא רוצים... הם טוענים לפחות החרדים שלא רוצים אותם. נכון, בכל תקופות בין הזמנים... מבני ברק. מבני ברק לרמת גן או לגבעת שמואל, אז אנחנו רואים את התופעות האלה שוב. ואני חושב שזה תגובה להנדסה תודעתית שכבר קורה חודשים ארוכים פה בארץ, נגד החרדים ש... עושים אותם כמפיצי מחלות וכאלה שלא שומעים הנחיות, ואלו התוצאות. וראינו גם את הקריקטורה הבוקר של השמאלן בידרמן. אם אתה שמאלן, אתה צריך להגן על מיעוטים ולא לתת... עיתון הארץ כמובן. איזה עיתון יכול? עיתון הארץ לא קיבל את זה. אני אוהב את בידרמן, סלח לי השם. סלח לי השם, בעיניי הוא קריקטורה אנטישמית. הוא קריקטורה, מה? לא, עזוב, לא חשוב. נמוכה שיכולה להיות. לא, רציתי להגיד מכונן. אבל אני רוצה לשמוע את יאיר. בדיוק כמו הטיפוס בוורשה. עשו דמוניזציה על חרדים כמפיצי מחלות, והנה עכשיו אנחנו רואים את זה בקריקטורה, ועל ידי איש שאתם אמורים להגן על מיעוטים, ודווקא אתם, השמאל, רודפים אותנו מקום המדינה ועד היום, יותר מכל הימנים, אין לאומניות יותר גדולה מזו. קודם כל, לא יודע מי זה, אתם השמאל, אני אוהב אותך. אתה נתחיל. אתה עיתון הארץ. אני אוהב את החרדים, אחינו החרדים, אין שום סיבה לאפליה הזאת, מי שבלי מסכה. הקריקטורה הזאת פוגעת בחרדים לדעתך? מי שנפגע ממנו, אני לא יכול להתווכח עם התחושות שלו. היא אמורה לדעתך לפגוע בחרדים? לא חושב, אני לא חושב. זה היה יותר נגד ליצמן לדעתי. אנחנו גם דפוקים שנפגענו. מאשר... גם, מדהים מה שאמרת. אני חושב שהקריקטורה כוונה לליצמן, לא לחרדים. אבל אם החרדים נפגעו, אתה יודע, זה... ומה עם כל אלה שמסתכלים אחריו? שהוא מכניס את התלמידי הישיבה, נו, בחייך. לא בן אדם היחיד בקריקטורה. אני רוצה לדבר על משהו אחר. נו. מפריע לך כל כך שקראו לכם מפיצי מחלות, ובצדק. כן. אבל למה אתם לא צועקים כשראש הממשלה ובנו קוראים לאנשים שמפגינים מול ביתו מפיצי מחלות, חייזרים? ושאר שמות נאי. להגיד להם חייזרים זה מפריע לכם? דבר עדים. זה לא מפריע לכם? אנחנו עסוקים פה שם מנחיסטים שפוגעים בכלל לצה. אנחנו עסוקים פה להגן על עצמנו. אל תהיו צבועים. לפני שאתם באים בטענות לראש הממשלה, תפלו בעצמכם. זה לא אותו דבר. אנחנו רואים את אותו דבר. זה לא אותו דבר. פה באמת זה לא אותו דבר. פה זה באמת לא אותו דבר. קודם כל, מול בלפור, יש לך אנרכיסטים כמו גיא הירשפלד, שביום יום הולכים ומציקים לחיילי צה"ל ביהודה ושומרון. אז לבוא ולקרוא לאנשים כאלה חייזרים זה עוד עדין. ואני אומרת, תהיו מחר אמיצים, בואו נעביר את זה. זו הזדמנות היסטורית. אני חשבתי שזה פעם ראשונה שיש בכנסת ה-23 רוב לפסקת ההתגברות. בכנסת ה-20, כשהייתי שרת משפטים, לא היה לזה רוב. סיעת כולנו התנגדה. אני הפצתי תזכיר, ישבתי עם חברי הסיעה,
ולא הצלחתי להביא אותם להסכים להצביע על זה. אבל אני מצפה מהליכוד ומחברי הכנסת החרדים, שמדברים על זה כל כך הרבה שנים, שאם יש לנו בכנסת הזו הזדמנות ויש 61 אצבעות, 61 ח"כים שתומכים בזה, אז שיצביעו, השמיים לא ייפלו. קודם כל, אני מסכים עם הדברים של ריקלין. אני חושב שהוא צודק במה שהוא אמר. כן, בבקשה, מתן. כן, הוא אמר דברים מדהימים. תראה, קודם כל, נשים את הדברים על השולחן. חברת הכנסת אילת שקד, אישה משכמה ומעלה, נבחרת ציבור גדולה מאוד, ואני מעריך אותה מאוד. After saying that, אני רוצה לומר, להזכיר לכולם, יש פה ממשלת קורונה, שמאל וימין, כל המטרה שלה זה להילחם במגפה. הסכימו מראש שחקיקה משמעותית לא תהיה בתקופה הזאת, אלא חקיקה רק נגד הקורונה. ולכן הימין צריך לזכור את זה. האופוזיציה, זה בסדר שמנסה להביך את הממשלה. אבל בואו אנחנו, המחנה שהסכים להסכם הזה, בואו נהיה ריאליים. לא יהיה שינוי משמעותי נגד הדיקטטורה של בג"ץ, כל עוד הממשלה הזאת קיימת, כל עוד הקורונה קיימת, ואני אפילו, אם תרצו, עשינו טיקט פוליטי מהסיפור עם בג"ץ, צריכים להבין את זה. אין מה לעשות. בוא, אנחנו ברוח יום האהבה, אז בואו ניקח משל מהעולם הזה, בסדר? הממשלה הזאת העלתה תמונה של בחורה גדולה עם אופי טוב, ובסוף היא העלתה תמונה של בחורה רזונת ויפה, ובסוף היא יצאה בחורה גדולה עם אופי טוב. יש לנו ממשלה שאמרה שהיא תתעסק רק בקורונה, זאת לא הסיטואציה, הם מתעסקים באלף ואחת דברים אחרים, זה בושה, הבטיחו למצביעים, הבטיחו למצביעים שיתעסקו גם בדברים שקשורים לימין ושמאל, בפסקת ההתגברות, בלהגביל את כוחו של בג"ץ, באלף ואחת, בריבונות. היא הייתה שרת המשפטים. בריבונות. ריבונות זה נכון. ריבונות. ריבונות זה נכון. ריבונות. ריבונות הבטיחו לה. איך אתה יכול להיות בסדר עם להיות איש ימין, ולשבת מחר, ולצפות בחברי ליכוד, מצביעים נגד פסקת ההתגברות. כי פסקת ההתגברות היא פסקת גרועה. אני לא רציתי להיכנס לזה מתוך כבוד לאילת שקד. אין רעיון גרוע יותר מפסקת ההתגברות. זה הכשר של בג"ץ לפסול חוקים. זה פוסל חוקים גם ככה. ברשותך, אילת שקד הייתה שרת המשפטים. נכון, היה צריך לעשות את זה כבר. היא לא עשתה את זה. אז עכשיו כשהיא באופוזיציה, אז היא חכמה לדבר מבחוץ. חד משמעית, היא לא עשתה כמעט מלבד מינוי כמה שופטים שמרנים, שניים או שלושה, אבל לא ראינו איזה משהו מהפכני יותר. עכשיו כשהיא באופוזיציה, אני לא מזלזל, אבל זה הרבה יותר קל. וכמו שכפי שאמרת, שאנחנו בתקופת קורונה, ויש לנו גם הסכם עם כחול לבן, שזה מאוד קשה. מה יש להגיד? תביאו פופקורן, תמשיכו את הריב. לא, זה לא ריב. תגנה אלימות. תגנה אלימות. אתה תגנה את הריב. זהו, זה לא נכון. אני גיניתי. אתה תגנה. כי זה דיון, לא, בעניין הזה אתה טועה, כי הדיון פה הוא באמת רציני, האם פסקת ההתגברות היא אפקטיבית או לא. זה הטרלה. מה הדבר הנכון? זה פשוט הטרלה. זאת התחלה נהדרת של ימין. כרגע אני חושב שאני צריך להילחם בקורונה. זה שהממשלה לא מתעסקת בריבונות, איך מצדיקים את זה? לא, זה לא אותו דבר. אבל ריבונות והתגברות זה לא אותו... הליכוד אמרו, לפני כמה, חצי שנה שיש לנו את זה, אנחנו חתנו את זה. תקשיב, אל תהיה בלפוריסט, תהיה ימני. היא צודקת. מה הצדקת? ריבונות? ריבונות התגברות? זה ימין, זה ימין, כן, היא צודקת. כשאני הסתכלתי על הליכוד בבחירות האחרונות ואמרתי זאת המפלגה שאני רוצה להצביע לה, אמרתי את זה כי היה שלטים של הליכוד, נתניהו מנהיג ברמה אחרת, לוחץ ידיים עם טראמפ, לוחץ ידיים עם מודי. למה? לא עשיתי את זה בשביל שהוא יהיה תקציב. עשיתי את זה בגלל שאני רוצה שהבית שלי במעלה שומרון תוכל עליו. את גרה במעלה שומרון? אני גרה במעלה שומרון. שקוייך, לחיים. זכית להיות יושב ראש קואליציה, מפקיד, חזק, משפיע, משמעותי. מי יודע, אם לעת כזו, יכול להגיע את הלמוד. אני חייב לומר שכשנבחרתי להיות יושב ראש הקואליציה חרטתי על דגלי והתחייבתי שבענייני ארץ ישראל אני לא אתפשר ואני אאבק כמו כל גורם שצריך כדי להביא לארץ ישראל את ההישגים שמגיעים לארץ הקדושה שלנו. ולכן הצעת החוק הזאת תהיה אחת מהמשימות הכי חשובות שלי ונעשה את הכל כדי להשלים. אין דבר יותר מוסרי מלקחת את הפדיחה הכי גדולה, האיוולת הכי גדולה של מחנה הימין, שזה הגירוש מגוש קטיף עם צפון השומרון, והיום ביחד איתכם... זה גמור במדינה. בעזרת השם, בהצלחה. טוב, הצעת חוק של מיקי זוהר ובצלאל סמוטריץ' לבטל את ההתנתקות בשומרון, כל המהלך ההזוי הזה של אריק שרון זכרו לברכה לפנות ולגרש מביתם ארבעה יישובים, חומש, סנור, גנים, קדים, וזה שטח צבאי היום שאסור להיכנס אליו, לבטל את זה, להחזיר את זה לכך שבעצם אפשר יהיה בעזרת השם לחזור אליהם גם בעתיד. מי בעד ירים את ידו? בוודאי. תראו, אני... בתור תושבת השומרון. בתור תושבת השומרון. אני אגיד שני דברים קצרים. קודם כל,
אני למדתי עם חבר'ה מחומש. אבל זה לא בעד לפנות, ילדים... זה בעד לחזור לטייל שם. כן, מה... קודם כל לבטל את... לבטל את ה... לכן לא הרמתיית, כי זה הצהרתי. אני גרה במעלה שמרון, בסדר? במעלה שמרון, אחרי הכניסה ליישוב, יש קטע כביש של 50 ומשהו מטר, שאיזה פלסטיני נעזר בעמותת שמאל להגיד שזה שלו, אף אחד לא הוכיח את זה, חסמו את הקטע כביש הזה, שזה הכביש גישה ליישוב, בנו כביש במיליארדי שקלים, הבן אדם הרי מעולם לא יבנה שם את הבית שלו, לא ישתול שם אף עץ, כי זה באמצע יישוב יהודי. זה בדיוק אותו סיפור עם גנים קדים חומש וסנור, אף אדם לא גר שם, אף אדם לא טוען שזה שלו, זה איוולת, זה הייתה איוולת אז, זו איוולת היום, אנחנו ממשיכים להתרפס, והגיע הזמן להפסיק את זה, התרלה או לא התרלה, הימין צריך להצביע בעד ביטול חוק ההתנתקות. If you want to shoot, shoot. Stop talking. אוקיי, תפסיקו לדבר, תתחילו לעשות, אתם רוצים. מה אתה מציע לעשות? אם אתם בעד זה, תצביעו, בבקשה, אתם בשלטון. תפסיקו לבכות, אתם חושבים שההתנתקות הייתה טעות? תבטלו את ההתנתקות מצפון רצועת עזה, תחזרו לנצרים. חברים... דבר בגץ. זה יעבור בגץ, תאמין לי. אם אתם רוצים, תצביעו, תפסיקו להתבחין, תפסיקו לדבר. לא, לא, זה טיעון, אני צר לי להגיד, זה טיעון. אז אני, תראה, אני לא התחברתי פה לחוק הזה, כי בעיניי הוא הצהרתי, הוא דקלרטיבי, רק לבקר שם, הרי זה לא שהכשירו עוד פעם את האדמה לבנות שם. לכן לא, אני לא מבין מה התלהבות. ודבר שני, יש עוד 150 משפחות, כן, בנים ממשיכים של מגורשים מגוש קטיף, שעדיין סובלים והם איבדו כספים, וצריך לזכור שזאת אוכלוסייה שיש בה אחוזי גירושים מאוד מאוד גדולים, כי המשפחות הרוסות, אילו צריך לעשות משהו בחוק הזה, זה לראות איך נותנים להם עוד כסף ועוזרים למשפחות האלה, במקום הדקלרציות וההצהרות האלה שעזרו לבנים הממשיכים. אגב, החמאס חגג את 15 שנה להתנתקות בירי רקטות, השבוע, אתה מבין? בכל זאת מישהו צריך להזכיר את זה. כן, ארגון טרור שבוחר תמיד במוות, ולכן הם תמיד יפסידו, תמיד הם יפסידו. מי שבוחר בטרור, תמיד יפסיד. בגלל זה, ראש הממשלה מדבר איתם ונותן להם כסף. בבקשה. קודם כל, הוא לא נותן להם כסף, קטר נותנת להם כסף. זה בדיוק הסיבה. ודבר שני, גם יש הבדל עצום בין רצועת עזה לבין צפון השומרון. רצועת עזה היא אחד המקומות הכי מאוכלסים בעולם היום, כן של טרור רצחני. בצפון השומרון אין שום הצדקה. אז את נגד לחזור לאלי סיני? אני חושבת שלא היה צריך להתנתק מאלי סיני. אוקיי, את חושבת היום, האם נכון לחזור לאלי סיני? כרגע זה יהיה מאוד קשה, אני לא יודעת, אני לא אדבר על זה. מה זה היום? אני חושב שלתקן קד שנשבר זה אותו דבר כמו שהוא תשלם מלכתחילה? לא באמת, איזה... אתה יודע מה קורה היום בשטח של אלי סיני? שום דבר, אתה יכול לראות את זה מן... בסדר, נו, אתה שואל אותי אם אנחנו נחזור לשם? כן, יש מצב שנחזור. יש מצב, בסדר, תחזרו, כן, נכון, 1,000 הרוגים, כן, נכון, קל מאוד, תחזרו. מצייץ. זה הלילה מאבן שהגיעו ערבים ביריחו. לכל היהודים נודע כי פונתה מבואות יריחו במסוק לקבלת טיפול רפואי. דובר צהל להוציא הודעה על האירוע וגורם צבאי מסביר כי יוצאות הודעות על פצועים באורך בינוני ומעלה בלבד. עוד משהו מהרשתות החברתיות. הכל היהודי אלחלן גרונן הוא היחיד שמדווח על זה שחיילת נפצעת. כלומר, יש אלימות. לשנייה, כבר אני אעצור. יש אלימות, כן? יש טרור אבנים. ואף אחד לא מדווח על זה. טוב, בוא, אני מרגישה שאני על תקן המכה בדובר צהל. כאילו, שירתתי 3.5 שנים כקצינה בדובר צהל, מוציאים הודעות על אנשים שנפגעו פחות מבינוני. זה חרטה, אני לא יודעת איך זה... אני לא שמעתי על זה משום מקום. גם אני לא, וכשאני הייתי בדובר צהל, לא לפני המון זמן, לפני 4 שנים, היו הודעות על אנשים שנפגעו פחות מבינוני. כבר היה עדיף אם היו אומרים שתספסו. אני חושב שדווקא לגיטימציה, סוג של לגיטימציה, שהשמאל נתן לפגוע בלובשי מדים, השמאל הקיצוני, כן? הקיצוני ביותר, נתן לגיטימציה לפגוע, זה גם משפיע על, אולי זה משפיע על דובר צהל גם, כי זאת חיילת ולא ילדה בת 18. אולי. נותן לדבר על אלחנן גרונר. כן. האיש הזה שכתב את זה, תושב יצהר, אני מכיר אותו לדעתי עשור, מימים שהוא היה איזה פעיל שטחים גבעוני, קיצוני, נעצר בכמה אירועים. האיש הזה תרם לפני חודשיים כליה, אחד מהאנשים, לא יודע, כבר הסקתי לספור, מיצהר שתלמו כליה, לבחור תל אביבי. הוא פשוט נתן מעצמו לאדם שהוא לא מכיר לחלוטין, רק על הדבר הזה צריך להצדיע. צדיק. שמאלני? צדיק. שמאלני? יהודי. לא חושב שהוא שאל עמדותה. נשמה. אבל כל הכבוד, מי שמוכן באמת לעשות את המעשה האלטרואיסטי המטורף הזה, צריך להצדיע לו. שרקוח. והזדמנות טובה. שרקוח. לקחת את האייטם למקום מדהים. יפה. לא מבינה מה זה קשור שהוא היה נער גבעות לפני, אבל סבבה. לא, כי ג'וש רוצה להגיד, למרות שהוא נער גבעות, למרות שהוא... פתאום אתה מבין לי, איזה קטע. חס ושלום. בגלל שהוא היה נער גבעות. אוקיי. רק תיאדי שהכרתי אותו מהתקופה שהוא היה אז פעיל קיצוני בגבעות. זה היה אני והתורים. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות ואחר כך נחזור.
שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ותכף 10, אז בואו נמשיך. באירופה דורשות מההסתדרות הציונית לבטל הופעה של זמרת השמאל אחינועם ניני. ההופעה תשודר בדף הפייסבוק לכבוד אירועי ט"ו באב. הארגונים מאיימים כי אם ההופעה לא תבוטל, הם יפסיקו את התרומות להסתדרות הציונית. בתגובה לדברים אומרת ראשת המחלקה לתפוצות בהסתדרות הציונית העולמית: אנו עומדים מאחורי בחירתנו באחינועם ניני, ולא ניתן לשיח פוליטי ולהפחדות לפגוע בחזון הפלורליסטי של ציונות פתוחה, סובלנית ומכילה. טוב, אולי כדאי שפשוט יראו להסתדרות הציונית את הסרטון שהיא פרסמה לפני כמה ימים עם הכפיים. הם כבר ירדו לבד מלארח את אחינועם ניני אחרי המופע זוועה הזה. אבל בכל מקרה זה הזוי שקהילות יהודיות צריכות לדרוש מההסתדרות הציונית לא לארח זמרת שהוציאה את דיבתה של ישראל רעה בעולם כמה וכמה פעמים. את בעד להחרים אותה. אני לא יודעת אם להחרים אותה, אני לא חושבת שממשלה שטוענת שהיא ממשלת ימין צריכה לממן הופעה שלה. כי את יודעת, זה ריסקי, להתחיל פה בחרמות על אומנים, זה דבר שהוא חרב פיפיות. אני תמיד אומר את זה לשמאל, עכשיו זה חוזר אליהם. עכשיו זה חוזר אליהם. שאלה אם אנחנו צריכים גם לעשות את זה. לא, אבל יש הבדל גדול בין להחרים לבין לא לתת מימון ממשלתי. יש הבדל עצום. הממשלה הזאת היא ממשלת ימין, היא נבחרה לקדם אג'נדה ימנית, ולכן גם המימון שלה צריך ללכת לגופים ימניים. זה לא ממשלתי, זה תרומות של גופים פרטיים. דווקא בעניין הזה, ואני חושב שהממשלה צריכה להיות, את יודעת, בכל זאת היא מייצגת את כל אזרחי מדינת ישראל. גופים פרטיים יכולים לדרוש, זה הכסף שלנו, אנחנו לא רוצים. חד משמעי. אני רוצה להזכיר שהממשלת שמאל וימין, אז הציפיות צריכות להיות טיפה יותר נמוכות בעניין הזה, אבל להסתדרות הציונות העולמית בכלל הייתי מציע להם ללכת ולקרוא את תוכנית באזל, שזה המצע האמיתי של של אותו גוף. עכשיו, שם כתוב בסעיף 4, חיזוק תחושות הלאום של העם היהודי. לקחת אשת שמאל קיצוני שמדברת על כל מיני חלומות באספמיה, שיגרמו רק לרצח וג'נוסייד, באמת, של ערבים ויהודים בתוך ארץ ישראל, כן, עם החלומות שלה התגשמו, אם היא רוצה או לא רוצה, אין שום סיבה לממן את זה. זה פוגע במצע של באזל, זה פשוט לא ציוני. העובדה שהם בחרו בה, כנראה כן. מי בחר בה? הקהילות היהודיות האלה, לא יודע מי. כנראה כן מחזק אצלם את התחושות הלאומיות. ממש לא. שאחינועם ניני בא לדבר אצלם. אבל גם מקהיל קצרה, אז לשיטתך, גם אם זה נכון, ההסתדרות אמורה להיות אז המצפן. יש לתנועה הציונית ולרעיון הציוני, הדעות הפוליטיות שלה, הדעות הפוליטיות שלה, אני לא חושב שצריכות להשפיע האם להזמין אותה להופעות, בטח לא מימון ממשלתי. אבל כשהיא מדברת, והממשלה צריכה לממן את כולם, לא צריך להחרים את אחינועם ניני, כמו שלא צריך להחרים את אריה זילבר. אני חושב שאנחנו צריכים לדרוש מהממשלה ומההסתדרות הציונית מה שאנחנו דורשים מעצמנו. אנחנו היינו מממנים מישהו שהוא פועל נגדנו. אני בתור אדם פרטי בבית, הממשלה לא. אתה חושב שהיא פועלת נגדך? היא פועלת, היא חושבת שהיא פועלת למען מדינת ישראל. למען, היא יכולה צינה עצמית, כמו השמאל הקיצוני, ואנחנו לא צריכים לממן. אני לא חושב שהיא יכולה צינה עצמית, זה שאתה אומר, זה לא משהו נכון. אגב, כשהעם היהודי נכנס לתוך הזיות שהוא יכול לחיות פה עם המקומים בדו-קיום ובשלום, בלי, כי יש הבדל גדול בין דו-קיום ואי-לחימה. אנשים ריאליים מבינים שאנחנו באי-לחימה. בגלל זה ראש הממשלה הזמין את אבו מאזן עם דגל פלסטין בבלפור. בגלל זה. אבל מה הקשר? זה לא קשור. דווקא האפיפיור קיפל אותה יפה. האפיפיור. גאון. בסדר. עוד אוהב ישראל. בוא נמשיך. כן, אפשר? אפשר להמשיך? אז בוא נתקתק. קדימה. טוב, יום אהבה היום, אז ניתן קצת מילה טובה, קצת פרגון. בניסויים הממש מכוערים האלה שנקראים ממשלת ישראל, נראה שבאמת כל רגע אנחנו על סף גירושים, זה בגלל התקציבים, זה בגלל חקיקה, שופטים ומה לא. ועכשיו צריך לפרגן, דווקא בביטחון, התחום שבו הפקידו את גנץ, נראה שהניסויים האלה הולכים די טוב, וזה הזמן לתת גם מילה טובה. לכו להפגין. משהו כואב לכם? צאו מהבית ותצעקו אותו. אם כואב לכם שראש הממשלה הוא אדם שיש נגדו 3 כתבי אישום, צאו ולהפגין מול מעון ראש הממשלה. אם כואב לכם החלטות של נשיאת בית המשפט העליון, לכו לתל אביב ותפגינו מולה. אל תיתנו לאף שר להוריד אתכם ולהשאיר אתכם בבתים. כואב לכם, תצעקו, כי ההפגנה היא זכות יסוד בכל משטר דמוקרטי. תגלו אחריות. לקרוא להפגין בלי כיסוי זה לא רעיון טוב. כאשר אנחנו רואים את מקבלי ההחלטות שלנו, לא לגמרי מתפקדים,
ואנחנו רואים את תיבת התעודה של השמאל כל כך מסית, זה הזמן לבוא ולקחת אחריות. לדבר על, על, על מעשר, על תרומות, על התנדבות, על עזרה לעניים, לבוא ולעזור אחד לשני ולהוריד את גובה הלהבות. אני חושב שדווקא בתקופה הזאת שרמת השנאת חינם עלתה וגם כל הטיפול בקורונה הוא כל כך קשה, כדאי לנו מאוד להביא לקדמת הבמה את השר אריה דרעי. הוא הגורם שהכי יכול לאחד פה במדינה את כלל הציבורים. הוא עבד יפה גם עם ראש הממשלה רבין, הוא עובד יפה מול בנימין נתניהו. הציבור מאוד אוהב אותו, וגם בקורונה הוא מאוד הוכיח את עצמו. חבל לנו לפספס אחד כזה, כדאי לנו מאוד להביא אותו לקדמת הבמה. טוב, זהו רבותה. מציאץ. איתי בלומנטל מצייץ, איציק אבנרי בעל ספינת צבא בחמש בנמל יפו, מנה כנראה לינץ' בשני צעירים להטאבים, ערבים, רק בגלל נטייתם המינית, למרות שהנמל היה מלא במאות בני אדם, אף אחד לא חשב לסייע להם או לעצור את האלימות הקשה. תודה לך, איציק. יישר כוח. אבל אני ראיתי שפוצצו אותם במכות. אני ראיתי את הווידאו, זוועה, זוועה. פשע שנאה הוא פשע שנאה. ואי אפשר לשתוק כשמישהו מותקף רק בגלל הקהילה שתקה. הנטיות המיניות שלו. את הדבר הזה צריך לגנות, וכל הכבוד, מצדיע לאיש הזה, שכשכולם עמדו בצד ולא עשו כלום, האיש הזה עזב הכל והלך לעזור לשני האנשים המסכנים האלה שפוצצו אותם הכל. אני שמעתי אותו, הוא היה בהלם שארבעה, חמישה ימים אף אחד לא דיבר על זה. תקשיב. חוץ ממני ברדיו ופה. תקשיב. סליחה. האירוע הזה, אסור שהוא יעבור בשתיקה, חד משמעית. שכל הצוות הקשת הפוליטית. למה אנחנו צריכים לחפש את זה אצל השכנים שלנו, אצל הערבים? בוא נסתכל על עצמנו. בוא נסתכל על עיתון הארץ, שאיך הוא התנהג לשר אמיר אוחנה, באיזה הומופוביה, בהפגנות מול הבית שלו. הכותרת בעיתון הארץ הייתה, גם הומו יכול להיות חרה. אז לפני שאנחנו מטפלים בערבים ביחד שהם להומואים, בוא נטפל בעצמנו. כן, כן. למדתי איך אפשר, גם הומו יכול להיות זבל של בן אדם, משהו כזה. אתה לוקח פה עמדה שמישהו אולי כתב איזושהי דעה, אתה הופכת לעמדה של עיתון הארץ. עיתון הארץ, אדוני, עם כל הכבוד, העיתון היחידי שמקדם באמת. אך משום מה, יש שם עמדות. היום הייתה שם עמדה שאמרה שעברי המין בהפגנות, שעברי המין בהפגנות זה הומור. חיות חרדים? אני מתקרא את דעתו בבוקר. רבין, אבל כותב אחד בארץ, זה רק דעתו. טוב. נכון. רבותיי, סתם הטקס. תם הטקס. תודה שהייתם איתנו. תודה למתן פלא. תודה, תודה לכם. תודה לאופיר דיין. תראו אותה, תראו אותה. למה אתם מרים אותי? תראו לי, תודה ליאיר לוי, ותודה לג'וש בריינר. תעשו מנוי לעיתון הארץ. בטח, ברור. כולנו עושים, עכשיו רצים. 370. גם בדיגיטל וגם בפנים. כן, בבקשה. 490. ואחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9. ביי, למי להגיד שלום? בועז, אהלן בועז, ביי, השידור שלך, להתראות, ביי, אוהב דקל.